יש לנו פרויקט A, השקעה 1,000, תקבול שנה ראשונה T שווה ל-1, T שווה ל-2, T שווה 3. ויש לנו פה תקבול 400, 400 ו-800. פה ב-B יש לנו השקעה 1,000. השקעה תמיד בסימן. פה יש לנו 500, פה יש לנו 500, ופה יש לנו 100. ו-C יש לנו מינוס 1,000, פה 300, 300 ו-900. אוקיי, אלה שלושת הפרויקטים שלנו. אז שימו לב, יש לנו 3 פרויקטים, A, B ו-C, שבכל אחד מהם אני משקיע 1,000, ואני מקבל בשנה ראשונה 400, שנה שנייה 400, שנה שלישית 800. ב-B אני משקיע 1,000, אני מקבל 500, 500 ו-100. וב-C אני משקיע 1,000, 300, 300 ו-900 מקבל. עכשיו ידוע לי ששער הריבית הוא 8%. אוקיי? שער הריבית שלכם. ואני רוצה לבדוק אם הפרויקטים מוציאים זה את זה, איזה פרויקט אני אבחר לפי net present value, ואני רוצה גם לבדוק מהו שיעור התשואה הפנימי של כל פרויקט. אוקיי? אז זה מה אני רוצה לבדוק. אז יש לי שער ריבית 1, אז מה נדרש? 1, לחשב net present value לכל פרויקט. 2, לחשב שת"פ לכל פרויקט. ואם הפרויקטים מוציאים זה את זה, את מי נבחר? ואם הפרויקטים בלתי תלויים, את מי נבחר? אז זה מה אני רוצה, להתחיל עם הדבר הראשון. אוקיי, אז בבקשה להעתיק את הנתונים, כדי שנוכל לדלג לעמוד הבא. מה זה ה-T הזה? זה השנים? T זה שנים, כן, זה זמן, T זה זמן. אז יש לנו ככה, יש לנו פה 3 פרויקטים, ואני צריך לחשב את הערך הנוכחי הנקי. עכשיו, שימו לב, מה זה אומר מדד הרווחיות? מדד הרווחיות, הגדרה, או בואו נזכיר לכם מה זה net present value. net present value שווה למינוס I, ועוד cash flow 1 לחלק ל-1 פלוס R בחזקת 1, ועוד cash flow 2 לחלק ל-1 פלוס R בחזקת 2, ועוד cash flow N לחלק ל-1 פלוס R בחזקת N. כלומר, אם אני אאבן את כל התקבולים ויוריד את ההשקעה, אני אקבל את הערך הנוכחי הנקי של הפרויקט. זה הגדרה. זה הגדרה של net present value. ומה זה הגדרה של IRR? הגדרה של IRR, שזה שיעור תשואה פנימי, מהו שער הריבית, שבו ה-net present value יהיה שווה ל-0. מחפשים שער ריבית
שיביא את הערך הנוכחי הנקי לאפס. זה הגדרה של שיעור תשואה פנימי. ומה זה הגדרה של מדד הרווחיות? הגדרה של מדד הרווחיות, וזה עכשיו חדש, זה לא לימדתי, אז הגדרה של מדד רווחיות, נקרא לו PI, Profit Index, PI שווה להשקעה בעוד ההשקעה ועוד Net Present Value מחולק להשקעה, כל זה בערך מוחלט, כלומר בסימן חיובי, לא בסימן שלילי. אז זה בערך מוחלט, כלומר השקעה פלוס Net Present Value מחולק בהשקעה. זה יכול להסביר על המושגים? כן, למדד הרווחיות. קודם כל תעתיקי ואז אני אסביר כמובן. אז קודם כל, הנה, יש לנו פה הגדרה של מדד הרווחיות. מה זה אומר מדד הרווחיות? ניקח את ההשקעה ונוסיף לה את ה-Net Present Value בערך חיובי, כלומר השקעה בערך חיובי, לא בשלילי, ונחלק את זה בהשקעה. אם זה גדול מאחד נקבל פרויקט, אם זה קטן מאחד, עכשיו תעתיקו את זה ובואו נראה איך אני עושה את כל הדברים האלה באמצעות הדוגמה שנתתי. אוקיי? אז בואו עכשיו נחשב. אתה יכול להסביר מה זה אם זה גדול מאחד נקבל את הפרויקט או לא? כן. אם התוצאה, נרשום, אם מדד הרווחיות יהיה גדול מאחד, זה אומר שכדאי להשקיע בפרויקט. אם מדד הרווחיות קטן מאחד, זה אומר שלא כדאי להשקיע בפרויקט. אוקיי, אלה הקריטריונים לקבלת החלטות השקעה. עכשיו, מה שנשאר לעשות, אתה יכול רק לחזור שוב לשקף הקודם? רק לצלם אותו? בבקשה. תודה. מה שנשאר לעשות זה פשוט להראות לכם, יש לנו את הפרויקט